כמה הוא? 3 דקות? אני לא צריך, יש עוד דקה. לפי הצילומים. דוני, לפי הצילום. כן. יש לך עוד חצי דקה. Ёб твою мать, блядь! יש לך עוד 15 שניות. לך דפקתי? כן! יום твою מать! יאללה, דוני, נחיתה. אין יותר, אין מנוע, אין כלום! בוא נלך לשם לחפש! נחיתה! מחפש, האמר שלך גמור. נחיתה, אסף! נחיתה! חבר'ה, נחיתה, זהירות. רגע, בוא'נה, יש פה 2. טוב, עשיתי לו.